שלום לכולם, חברים, כאן נמצאים מנהל מסגרות, ברוכים הבאים לסקירה השבועית, כרגיל. אנחנו נראה מניות בורסה אמריקאים, מניות ישראליות, מטבע החוץ, מניות שראינו שבוע שעבר מה עשו, נראה את ה-S&P 500 ואת הנאסד"ק, נכנס לספק את שירותי הכשרה, ואלה בעלת רישיון. שיהיה לכולם בהצלחה השבוע, אתם יודעים מחר שאין בורסה, אז גם כנראה שלא תהיה סקירת דיי טרייד. כל מקרה, מחר יש לכם עוד יום חופש, ככה אתם נצלו את היום, ולאחר מכן נחזור עם פחות מחודשים, המשך המסחר. בואו נראה למעשה, לפני היציאה לחופשה ביום שישי, מה השוק עשה. אז אתם רואים, ה-S&P 500 קפץ עוד כמעט, טיפה, ממש טיפה מעל 3.4%, 0.75%, רץ מאוד חזק כלפי מעלה, פשוט אין מילים, השוק פשוט טס בלי סוף. עולה ועולה ועולה ועולה, פשוט עולה ללא סוף, בלי סוף, זה פשוט לא, פשוט לא, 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 לא להאמין. תראו את הנאסדק, 1.25% ביום, ביום, ביום שישי, כל המניות החזקות, תראו את אפל, פרצה, טסה 2% למעלה, פייסבוק, בטח גם כן רצה. תראו, אגב, גם פייסבוק נראה טוב להמשך של עליות. גם פייסבוק נראה טוב להמשך של הלילה, אז כבר מניה ראשונה לשבוע הקרוב יש לכם את פייסבוק, גם דיברנו עליה גם בשבוע שעבר, מייקרוסופט ממשיכה לעלות בלי סוף, תראו מה זה, מניה עולה כל הזמן, 2.5% ביום שישי, וכמובן השלישית, חברתם, זאת אמזון שמייצרת כרגע קוס וידית, וראינו, כן, אנחנו מכירים כבר את ההמלצות של טיפרנקס, ואנחנו יודעים מה כל האנליסטים סוברים לגבי אמזון, ובדרך כלל מה שאנליסטים אומרים, בדרך כלל הם פוגעים, הם מדבר על אנליסטים אמריקאים, כי אין לו בארץ, אתם רואים, 31 אנליסטים אומרים שאמזון תעלה, המחיר יעד הממוצע זה 4,300, והנה אנחנו פה בגרף רואים קוס וידית, לקראת פריצה, שימו לב לאמזון, טוב, נהיה טיפה יקרה, לא מדברת להרבה מכם, אבל בכל זאת אמזון, נראה טוב, להמשך של עליות, גם פייסבוק נראית יחסית בסדר. אפל, לגבי אפל פרצה את הרמה, אולי תתקן טיפה ואז תחזור לגבולים. טסלה עדיין לא פרצה את האזור הזה, צריך להמתין. טסלה למעבר של ה-700 להמשך של עליות, יש פה כמעין דגל, רק צריך לראות פריצה של ה-700, אז זה לגבי הנאסדקיות. אז יש לנו גם כן את גוגל. אנחנו גם כן את גוגל שגם היא פרצה ביום שישי, גם כן, לאן זה יגיע אף אחד לא יודע, אבל זה גוגל, כל הזמן אומרים לי הגיע לשיא, הגיע לשיא, אומרים, אנליסטים לא נותנים למחיר עד כל כך גבוה, עד 2,700, למעשה אין לה עוד הרבה, אבל סך הכל נראה טוב. בואו נראה מניות לשבוע הקרוב, קודם כל נראה שניית המניות של שבוע שעבר, אני יודע שלא כל כך מעניין מה המניות עשו של שבוע שעבר, אבל מניה TSP, תראו איזה יופי, היה פה מודל מגדלים, עלייה חזקה יחידה, עוד פעם מגדל שני, והמניה פשוט טסה בשני 16%, ביום שלישי עוד 8%, וגם פה בגבוה היה פה מ-70 עד 70, עוד 10% היה פה בגבוה, פשוט מניית השבוע ללא ספק TSP, פשוט לא מכיר אותה, פשוט ראיתי אותה ש... ראיתי את המבנה מחירים הזה, את היופי, איך שנראה, עבדה מאוד מאוד יפה. אז זאת הראשונה, ATH, תראו ATH, ראינו את הפריצה הזאת ביום שישי שעבר, ושלישי אחוז, רביעי עוד אחוז, ושישי עוד 2.5%, עלייה מאוד מאוד יפה, ATH עבדה טוב, מה שהיה לנו פה זה פשוט פריצה מאוד יפה, יש פה למעשה זה נקרא איזשהו סוג של משולש, פה קו מגמה מלמטה, ויש לנו כאן מלמעלה את ה... זה למעשה סוג של משולש סימטרי, ופריצה למעלה, אתם רואים, המאגדי פה חצה, נתן לנו סיגנל חיובי, עבד מאוד מאוד יפה, בינתיים המניה נראית עדיין טוב, להמשך של עליות. השני המניות הראשונות שראינו עבדו מאוד טוב, גם CRST, גם היא עבדה טוב, אבל צריך לשים לב. ברגע שאני הגעתי ל... המניה פרצה רמת התנגדות, והגיעה בחזרה לרמת תמיכה, ויש לי כאן פטיש, ואני נכנס בגבוה למעלה, נניח ב-41, הסטופ שלי כאן,
38, 2 דולרים סיכון, האחד לאחד שלי כבר נמצא כאן, כבר אני פה ביד, פה אפילו אני ביד שני או משהו כזה, אם אני מוכר פה חצי או 70%, אפילו לא מוכר כלום ומשאיר את הכל ליד השני, אבל העסקה הזאת למעשה הייתה אמורה להיסגר ברווח, אפילו של פי 2 מהיד, אז היא גם כן עבדה טוב, אלה המניות שראינו שבוע שעבר, ראינו גם כן את צים מתקנת, פטיש על ממוצע 50, אנחנו אוהבים את זה, אני מאוד אוהב את זה, אני רוצה לראות מפה חזרה מחודשת וטיסה כלפי מעלה, פטיש על ממוצע נא 50. מניות נוספות שראינו שבוע שעבר, אז ניו, טסה, אתם רואים, יום שני פרצה, עלתה 10%, ממשיכה לטוס, אנחנו יודעים שניו, כבר מדברים עליה פה למעלה כבר מ3 חודשים, ניו יש לה טארגט פרייס של 63 דולרים, זה גם כן מעניינת עדיין להמשך של עליות, טסלה ראינו ממקודם, צ'ורצ'יל, גם כן דיברתי עליה שבוע שעבר, אז היא גם כן קפצה מאוד יפה, ביום רביעי עלתה 10%, אז הנה עכשיו היא בודקת את הרמה שפרצה, על מנת לחזור להמשך של עליות, אז גם כן מעניינת להמשך של עליות, אקספרב הסינית, המתחרה של טסלה, של ניו, שלי, דווקא היא ניסתה לפרוץ אבל לא הצליחה, ולי סוף סוף, סוף סוף נעצרה, הרבה מאוד זמן היא נעצרה, ראינו גם את זיאקום שבוע שעבר, זיאקום באמת פרצה ביום שישי, ביום שני טסה חזק כלפי מעלה, אז לא, ביום שני מי שתפס פה תפס, אבל ברמת עקרון תכנתי לתיקון, אף פעם לא נתפוס מניה שמתפוצצת כלפי מעלה, אלא להמתין לתיקון כלפי מטה, זה מאוד מאוד חשוב, לא לרדוף אחרי מניה, אין מה לעשות, חלק מהכללים צריך לשמוע את עצמי גבוהה. בסך הכל המניות עבדו שבוע שעבר, עבדו ממש טוב, AMC לא פרצה, חברה צעירים כנראה מחכים עוד קצת, אבל מעניין לראות אם זה יפרד בסופו של דבר. זה המניות של שבוע שעבר פחות מעניינות, עבדו אבל יפה, מניה לשבוע קרוב אסן, כן, מצאתי אותה, האמת שגם שבוע שעבר ראיתי אותה, אבל התלבטתי עכשיו לראות שנראית קצת יותר טוב, פורצת, ממשיכה כלפי מעלה, נראית טוב, DOCN, DOCN גם כן מגמת עלייה, פורצת רמה, בדקה, חוזרת המשך של עליות, FTNT, כנ"ל, אתם רואים מגמת עלייה, בלי הרבה סיכונים, סיום תיקון, חזרה כלפי מעלה, גם כן אמורה לראות טוב, TPX, TPX האמת פרצה טיפה ורצה, פה צריך להמתין איזשהו תיקון קטן כדי להמשך של עליות, HASI, גם כן פרצה מאוד יפה, בדקת רמה, נראית טוב להמשך של עליות, מניות שלא כל כך טכני נראות טוב, אבל בעיתונות, אם זה יהיה פייננס, לומבר, כל מיני מקומות מדברים על Airbnb שיש לה איזשהו פוטנציאל, לכן כרגע היא עוד לא פרצה את הרמה, לכן צריך לעקוב מעל 155. בסדר, שימו לב, Airbnb, הנה גם המקדי עבר פה את האפס, סימן טוב לחיוביות, אבל מה? צריך לראות עדיין מעל 155 להמשך של עליות. סקילס, אם אתם זוכרים, מניה טיפה ישנה, גם כן רצה, תקנה, עשתה לחזור, לא הצליחה. מתחת הרמה הזאת כמובן שהיא שלילית, אבל אם היא תפרוץ את הגבוה פה, הרי שהיא חיובית, גם כן סקילס מעניינת. גם פה אנליסטים בעד, אתם רואים עוד 25% אפסייד. שלושה קנייה, 2 מחזיק, כן, אף אנליסט שמעיד פה על מכירה. בסך הכל גם סקילס נראה טוב להמשך של עליות. עוד מנה שראיתי שמדברים עליה ככה, אנליסטים בצורה חיובית, זאת גנוז, לא יודע למה אנליסטים כן אוהבים אותה, מנה נראית כרגע לא כל כך טוב מבחינה טכנית. כלומר, מבחינת אנליסטים יש לה 100% אפסייד. האמת היא שזה לא כל כך הרבה אנליסטים, רק 2 הם יוצאים על פנייה, זה לא הרבה, אבל לקחת אותה למעקב, כרגע היא פחות מעניינת אותי במיוחד על השבוע הקרוב, אז אלה המניות לשבוע הקרוב, נקווה שיעבדו כמו המניות של שבוע שעבר. בורסה ישראלית, טבע, לא מפסיקה להתרסק, שימו לב, זה לא, זה שטבע ירדה ממחיר של לא יודע כמה הייתה פה, זה שהייתה 250 וירדה ירדה ל-40, ועכשיו היא יורדת ל-30, זה לא סימנים טובים, כן? אז צריך להיזהר לקנות מניות שהן בצליחה, אנחנו נצא לקנות מניות שהן בעלייה, למשל נדלן, כמו רוטשטיין, דוניץ, SP500, תעודת סל של המדד, SPY, פרשקובסקי,
של הנדלן, גם כן יורדת יחסית הרבה, מעניין, אבל עדיין חג'אג, דיברי, אתם רואים, כל המניות האלה מתעסקות בנדלן, בנקים, לאומי, לאומי, אתם זוכרים, אמרנו, נחפש את התיקון לכניסה לעליות, היה תיקון, מי שתפס תפס ביום חמישי, לאקסטרה נדלן גם כן פרצה רמה, בדקה, נראה טוב גם כן המשך של עליות בכללי, מדד הבנקים גם כן בסדר, מטבע החוץ, מה היה לנו עם מטבע החוץ, השבוע שעבר ראינו בדולר פרנק את הדגל, עבד טוב, אבל ביום שישי כנראה הייתה זודה איזה משהו שלא לא מוצא חן בעיני הסוחרים, דולר פרנק עבד יפה סך הכל, מוריד פה תבנית מאוד יפה של דגל, נתנה מהלך והתחילה מהלך, כן, ואז חזר כלפי מטה, הצמד, סליחה, חזר כלפי מטה, אבל לכן צריך לקדם סטופים, צריך להיות במעקב, ברגע שאנחנו מורווחים לדעת לקחת את הכסף, הדולר יפני באמת עבד מאוד מאוד יפה, כמו שצפינו, תיקן, הגיע לממוצע 20 וקפץ כלפי מעלה, דולר יפני, הנה היחסי כוחות בגרף החודשי, זה מה שנתן לנו את לקבל את ההחלטה, סך הכל המדדות של שבוע שעבר, סך הכל עבדו בצורה מאוד מאוד טובה, גם מדדות של פעמים קודמות, אני צריך לשים לב, חלקם למשל כמו הפאונד יפני הגיע להתנגדות, צריך לשים לב לכל המניות האלה, לכל המדדות האלה, סליחה, שמגיעים להתנגדות ברמה החודשית, אתם רואים? בגלל שיש התנגדות ברמה החודשית זה בולם, או תניחה ברמה החודשית זה בולם, אז סך הכל, שים לב לכל הפרטים הטכניים האלה, מטבעות לשבוע הקרוב גם כן פחות מצאתי, אבל שיהיה לכולם המשך שבוע מסחר מצוין. כמובן, במהלך המסחר מתפתחים דברים, אולי אוסטרלי פרנק ראיתי אותו, כן, אוסטרלי פרנק ראיתי אותו כמועמד, רואים בגרף החודשי יש פה הכנה להמשך של עליות, אז נשים עין פשוט על הדולר פרנק בחודש הקרוב להמשך של עליות, אני יודע שהוא קצת יקר, ספרד שלו טיפה יקר, בדרך כלל אני מחפש מהמייג'ורס, אבל לא מצאתי, לכן הדולר פרנק מבחינה חודשית גם הוא נראה לי יחסית סביר, נשים לב להמשך של עליות, תודה לכולם על הקשבה, אשמח מאוד ללייק, שיהיה לכולם המשך שבוע מסחר מצוין, אני חוזר ואומר שמחר לא יהיה מסחר, אז תתעזרו בסבלנות עד יום שלישי, תודה רבה ולהתראות.